May 20, 2018, 2 days after the eye surgery, and my mom can read even little letters. Now, what your opinion wow. to use? כל הכבוד, עברת ניתוח בעין ימין. זה יותר נוח, אתה מבין עם שני עיניים, בגלל שהם כנראה שווים, שווים את זה. After cataract and glaucoma surgeries. כן? אמרתי, אוי, זה יופי שאני יכולה לקרוא משהו. וקודם היית, איך היית קוראת? היית מכסה? איך הייתי מכסה את העין, בגלל שהוא מבריא את עין ימין. ועם עין אחד לא מספיק. כן, כי במרץ שנה שעברה עברת את הניתוח בעין שמאל, קטרקט, ועכשיו סוף סוף את העין השנייה, זה יופי. ו-today is May 26, 2018, Memorial Day weekend, and just 2 days ago my mom had the eye surgery. And this is the results, she had a cataract, glaucoma, on the right eye, after a year or so ago she had it on the left eye. This is eye. ועיקר שאת רואה יותר טוב בהשוואה ללפני הניתוח, כן? ויש לך את כל הטיפות, הנה הוורוד. יש לך 3 טיפות שאת צריכה לקחת, ממש יש לך את הסקדג'ל, סקדג'ל שלם. כן. עד כאן. זה אני שמתי כבר שם.